היום אנחנו מדליקים נר שמיני של חנוכה ומתחילים את היום האחרון של החג המקסים הזה. לחנוכה הרבה סמלים עמוקים ומעניינים, ואני רוצה לדבר בקצרה על סמל האור, שהדלקנו נר ועוד נר והעלינו בקודש במהלך כל החג. במדרש רבה, ספר במדבר על פרשת נשוא, כתוב על הדלקת הנר: כאדם שמדליק נר מנר, הנר דולק וחברו אינו חסר. כלומר, נר שמדליק נר לא ממעיט באור שלו, אלא ההפך, הוא מתעצם בזה שהוא נותן עוד אור לנר אחר. וככה עוד מסר מקסים של החג הזה, כמו צחוק שאדם צוחק ומצחיק את חברו ושנינו צוחקים ביחד, כמו אהבה, כמו מילה טובה, פרגון. יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות ולא להיות במשחק סכום אפס. אז המסר של חנוכה הוא שאנחנו באמת נדע לתת מעצמנו ודרך זה להתעצם ולהמשיך את האווירה של חנוכה ושל האור ושל ההתעצמות גם אחרי החג, גם בתוך המשפחה וגם בתוך החברה. כאדם שמדליק נר מנר, הנר דולק וחברו אינו חסר. חג שמח.